תקשיבי טוב יקרה, אני יצרתי הכל בשביל להסריט לך את הסרטון הזה, כי אנחנו הולכים לעשות כנס חד פעמי, אנחנו לא נחזור על זה שוב, ובו אנחנו בעצם נדבר על זוגיות שבה האישה היא מאוד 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 מבולבלת, והיא סובלת מבעצם אגרסיביות פסיבית, כמו שנקרא פסיב אגרסיב, זה מצב שבו בעצם יש אגרסיביות, אבל היא מופיעה בצורה פסיבית. זאת אומרת שמאוד מאוד מאוד קשה לזהות אותה. והבני זוג האלה מאוד מבלבלים. זאת אומרת שהם מראים בכאילו אחריות, אבל בסופו של דבר הם לא אחראים, הם לא בוגרים, הם לא מוכנים לצאת מהמקום הילדי שבאמת לוקח אחריות על החיים. ומה שקורה זה שהאישה מרגישה מאוד מאוד מתוסכלת, מיואשת, מבולבלת, תקועה. כל העול בסופו של דבר, כל האחריות נופלת עליה, והיא לא יודעת כל כך לזהות את זה, כי זה לא אלימות אקטיבית, זה בעצם אלימות סמויה שהיא יותר בכיוון של התעלמות. והרבה מאוד נשים נמצאות בתוך מערכות יחסים כאלה. אני אומרת את זה מתוך ניסיון בקליניקה, מאחר ואני רוצה שכל אישה שנמצאת במערכת יחסים כזו היא תדע איך להגן על עצמה ואיך לא להיות סביבה מתירה. יש הרבה דברים שנשים כאלה יכולות לעשות בשביל לצאת מהצער והסבל. זה זוגיות שהיא בעצם יוצרת מציאות שהאישה לא יכולה להיות אישה. היא בעצם גורמת לאישה להיות, גם בלי שהיא רוצה, להיות דומיננטית, להיות מובילה, להיות יותר זכרית בעל כורחה. כדי לצאת מהמצב הזה, כדי לדעת איך להתמדד עם זה, אז צריך בעצם קודם כל לזהות את הזוגיות הזו, לזהות את המאפיינים של האדם שיש לו את הפסיביות, בעצם המניפולציה הפסיבית, כי הוא גורם בעצם לאחרים לשרת אותו, הוא בעצם המסכן תמיד שצריך לרחם עליו, והאישה היא בדרך כלל בדמות המטפלת. אז אם את או חברה, לא יכולה לדעת אם חברה, כל אישה בעצם צריכה את הידע הזה, כי אנחנו לא יכולות לדעת מי תתמודד, אם זה חברה שלנו, אם זה הבת שלנו, אם זה נכדה, או כל אישה שמתמודדת, זה מאוד מאוד קשה לזהות את זה. ולכן אני בעצם הזמנתי מומחים, אנשי מקצוע, רבנים, שכולנו בעזרת השם נתייחס לבעיה הזאת בצורה מאוד עמוקה. אנחנו קראנו לזה זוגיות עם הפרעת תקשורת, בעצם סמויה. בדרך כלל זה לא נראה כהפרעת תקשורת, אבל זה כן הפרעת תקשורת. אז אני מזמינה אותך להפיץ את זה לכמה שיותר חברות, כי את לא יכולה לדעת איזה אישה את יכולה להציל. ומדובר פה על חיים שהם באמת מרגישים כגיהנום עלי אדמות לאותה אישה שנמצאת במערכת יחסים כזו. אז יכול להיות שאת בתוך מערכת יחסים מעולה, אבל יכול להיות שזה השכנה שלך, אולי זה חברה שלך. לכן כדאי להעביר את זה כמה שיותר אנשים, להעלות את זה לסטטוס, ולהיות באכפתיות לסבל הנשי, על מנת שבאמת נוכל לעזור לגאולה, לעזור בבין המיצרים, שכל אחד יצא מהמיצרים שלה. אז תדעו שאני כאן בשבילכם. זה הכנס השביעי בסדרה. עשינו כבר כמה כנסים בנושאים שונים, אבל פה זה מדבר על משהו מאוד סמוי, שהרבה יותר קשה לזהות. זה לא נרקיסיסט קלאסי, זה משהו הרבה יותר עמוק. אז אני מזמינה אותך להגיע ביום רביעי. כל מי שנרשמת מקבלת הקלטה, הכנס בחינם. תבואו ותלמדו את הידע החשוב, ידע שמציל חיים.